כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם. לחזק את הלוחמים במלחמה, נאמר שחרדת אדם ייתן מוקש, ובוטח באדוני יסוגיו. המן בישר למרדכי בשעה שבא להובילו בלבוש מלכות. הודיע לו מרדכי אחרי ימי התענית שלבש שק ואפר שעליו להתרחץ, להסתפר, בטרם יצא לרחובות העיר עם לבוש מלכות. אבל אסתר סגרה את כל המרחצאות והמספרות, ולכן נאלץ המן הרשע להיות בלן וספר אישי למרדכי יהודי. השולחן ערוך ביורה דעה סימן קנ"ו סעיף א' פוסק, אסור ליהודי להסתפר אצל ספר עובד כוכבים, מחשש יזיק לו באמצעות התער שבידו. כמה זה נכון להיום אחרי האסון של ביזוי הדת ב7 באוקטובר. ואם כן, יש להבין מדוע אילצה אסתר את המן לספר את מרדכי, הרי כשהמן עומד מאחורי מרדכי וגוזז שערותיו, עלול חלילה לבצע זממו ולערוף את ראשו. התשובה היא, אסתר רצתה להשפיל את המן בעיני עצמו, שאינו ניצב בראש העולם כפי שחשב. אסתר ביקשה לטוע בו הרגשה שהוא לא משנה למלך, לא האדם השני בכוחו במדינה, אלא בלן פשוט וספר מהשורה. ולמה היא צריכה לעשות זאת? כיוון שהוא יגיע לחוסר הערכה עצמית, במצב רוחו ירוד, יקרבו ויזרזו נפילתו. כי כפי שאדם מרגיש וחושב, הוא משפיע על מצבו ועל גורלו. חרדת אדם ייתן מוקש. המן נאלץ לספר ולרחוץ את מרדכי בשברון לב, תוך כדי הנחות. מרדכי שואל אותו, למה אתה נאנח? עונה לו המן, גברא דאבה חשיב לי למלכה מכולהו רב רבנוהי, השתה לי שביה בלנה וספר? איש שחשוב למלך יותר מכל השרים והיועצים, הופך לפתע על בלן וספר? מרדכי לא נותר חייב והשיב להמן, לפני שעלית לגדולה והיית משנה למלך, היית ספר במשך 22 שנה. מאז והלאה התדרדר המן מדחי אל דחי. ביתו השליחה את השפכים על ראשו. היא התאבדה אחרי שידעה מה עוללה לאביה. אשתו זרש זרתה מלח על פצעה ואמרה, אם מזרע היהודי מרדכי אשר החילותה לנפול לפניו, לא תוכל לו כי נפול תיפול לפניו. וכאשר המן הופיע על המשתה של אסתר, שהאשימה אותו ברצונו לאבד את עמה, נמלא אחשוורוש חמה ופקד לתלותו על העץ אשר הכין למרדכי. מהתגלגלות המאורעות האלה יכולים אנו ללמוד את ההשפעה העצומה של מחשבה על גורלו של אדם. כמשנה למלך יכל המן לסנגר על עצמו ולהתגונן מפני ההאשמות של אסתר. אבל לאחר סדרת מאורעות משפילה שעברה עליו באותו יום, הוא היה מדוכדך ומיואש והשלים עם תבוסתו המרה. על זה אמר שלמה מלכנו, חרדת אדם ייתן מוקש ובוטח באדוני יסוגיו.
מבאר רבנו בחיה, מצינו שהתורה הזהירה לא לירוא מן האומות, ככתוב כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם. ועוד כתוב, מי האיש הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו. לפי שגברה עליו יראת העם, והוא חרד בראותו רוב מחניהם, ייתכן שהוא מאמין באמת, שהכל ביד השם מתעלה, אבל הוא לא גידל את נפשו במדרגת הביטחון, ולכן רך לבבו, והוא ניחת בטבעו, ולכן התורה מצווה להחזירו מן המלחמה. זה שכתוב חרדת אדם ייתן מוקש. החרדה שחרד האדם הוא חוטא לנפשו ונותן מוקש לעצמו ומגביר האויב עליו, הוא מקרב את הצרה אליו. כי ראוי לו לאדם לא לירוא מזרוע בשר ודם, ובוטח באדוני יסוגיו מן הצרה. השם יהיה לו למשגב, למעוז, בשכר הביטחון, אף על פי שהייתה צרה ראויה לבוא עליו. איך אמר דוד מלכנו, אם תחנה עלי מחנה לא יירא ליבי, אם תקום עלי מלחמה בזאת אני בוטח. לכן המן שנחרד מהביזיונות ומהצרות שניחתו עליו, הגביר בזה את כוח אויביו והביא על עצמו את סופו, כנאמר חרדת אדם ייתן מוקש. מרדכי שלא איבד תקווה, בטח בשם וציפה לבניין בית המקדש, זכה לישועה גדולה, כמו שנאמר, ובוטח באדוני יסוגיו. לכן כל לוחם בקרב, כל תושב בצפון, בדרום ובמרכז, אם יבטח בשם שהוא מגן עלינו מאז ומעולם, לא יזמין עליו צרות והפחדים שלו לא יחולו עליו, אלא יבטח בשם והשם יסלק מעליו כל צרה, אפילו אם נגזרה. וזאת צריכים להחדיר כל אחד לעצמו, ובזה ננצל מכל צרה. אמן ואמן.